להיות בפתח תקווה, בירת הרב. בירת הרב בעיר האורות, אתה יודע. לגמרי. אתה יודע שיש לי כל אינטרנט להגיש בסופי שלי. תעיפי לי את הראש, חד משמעית כן. יאללה, היי איזי, מה השארת פה? בוא תגיד לי מה השארת פה. אני השארתי גושפנקה, מביצה ועד לגואה. כבר מלך רוצה לשמוע את זה. תגיד, יש לי כבר רוצה לחבר לי את המנוע, אני זוכרת את המילים, אז אני מצטערת נורא, אבל הנה אני כאן בפתח תקווה המגניבה, ואני הולכת לעשות פה בלגן במסיבה, אתה מגניב, אתה נגניב, אני קולה עליך, אני לא תקשר, מרגיש לך, ארז. ארז! עניינים, מה המצב? איזה חום? איזה אנרגיות, יו, זה הלוק המגניב הזה, אתה יכול להגיד לי? רציתי להתאים את עצמי למגניבות פה באירוע. איזה קהל? מה זה הקהל הזה? קהל חם! אימא'לה, תראו איך אני מזיע. הוא מזיע מפתח תקווה, קהל חם של פתח תקווה, אתה יודע. פתח תקווה, אימא'לה ואבא'לה, אוהב אתכם, הייתם מטורפים. באמת. לעלות להופעה איתך, וואלה, לא יודעת, לא קראת לי. אז תזמין אותי לפעם הבאה. סט הבא, סט הבא. באמת? סט הבא, ביי.